אשכנזי? חצי חצי. חצי חצי, אז מישהו מהמשפחה נספה בשואה? לצערי לא, אף אחד. משפחה של משתמטים. איפה לקבוע בית? מה זאת אומרת? בסדר, עוד טוב. טוקסיד. אורי, זה גם הבית שלי, סבבה, ולא נראה לי הגיוני שיש חדר שאף אחד לא נכנס אליו ושאתם ישנים כאן ביחד, כאילו אתה בן 17. עם כל הכבוד, עד לא זאת שתחליט. את מי אני אוהבת? אותי. את מי אותי אוהב? איפה אתה רואה את עצמך משרת? במשהו שאני אוכל לתרום. מה יהיה איתך בצבא, תגיד? לא יודע, מה יהיה? מה יהיה? כאן אתה תגור? כן, באופן זמני. לא, אתה יודע את מי אתה מזכור לי. ואני מזכיר לך עכשיו. אתה יודע טוב מאוד את מי אתה מזכור לי. למה אתה עושה ממנו כאילו שהוא מפלצת? אתה יכול לדבר אותי כמו אחד החיילים שלך או כמו חייל? אני לא יודע אם אני צריך להיות כמו כולם. אבא, אמא, אותך ואתה. ארבע צלונות. אחד יצא, נכון? עכשיו זה כמו חלון פתוח בחורף. כנס אוויר, קר, זה לא נעים, נכון? אבל אם זה יהפך לככה, תראה. יכול לחזור להיות נעים.